שלום חברים, היום נלמד על חפיפת משולשים. הסרטון מיועד בעיקר לתלמידי כיתות ח' וט' שעוסקים בזה. לפני שנתחיל יירשמו לערוץ לסרטונים נוספים. פתיח ומתחילים. נחזור תחילה על משפטי החפיפה שבטח כבר הספקתם ללמוד. צלע זווית צלע, זווית צלע זווית וצלע צלע צלע. כמו שאתם שמים לב, כל משפט חפיפה מכיל בתוכו או צלעות, או זוויות, או את שתיהן. אנחנו אמורים למצוא את הצלעות והזוויות לחפיפה. אבל לפעמים הנתונים שאנחנו מקבלים קצת משונים כדי שנבין מה רוצים מאיתנו. אבל בואו נראה איך אנחנו כן נסיק בעצמנו את הנתונים. וזה למעשה הסוד. נתחיל בסוד הראשון למציאת צלעות. והפעם נדבר על צלע משותפת. תסתכלו על צלע AB שסימנתי. אלו שני משולשים מכילים את AB כצלע משותפת. בואו נראה אם צדקתם. יש לנו את המשולש הזה, שהוא ABC. המשולש השני הוא משולש ABD. למי שענה נכון, אז כל הכבוד, כי AB היא אכן צלע משותפת, ובהוכחה אנחנו נשתמש בכך. כי כמובן שלא ייתנו לנו את זה כנתון, עלינו להשיג זאת לבד. בואו נראה דוגמה נוספת. אלו שני משולשים מכילים את צלע CD כצלע משותפת. בואו נראה אם צדקתם. המשולש הראשון הוא ACD. המשולש השני הוא BDC. שניהם מכילים את הצלע CD כצלע משותפת. וזה מה שאנחנו נשתמש בהוכחה כדבר שהסקנו בעצמנו. בסרטוט שלפניכם יכולים להיות לנו שני סוגים של נתונים כדי שנוכיח חפיפת משולשים. בואו נראה את הדוגמה הראשונה. אם נתון לי ש-AE שווה ל-BD, הכוונה לצלע הזאת ששווה לצלע הזאת, אבל מצד שני מבקשים מאיתנו להוכיח שמשולש ACD חופף למשולש BCE. שימו לב שעליי להוכיח בסופו של דבר ש-AD שווה ל-EB. אז איך אנחנו נגיע לזה? פה אנחנו נשתמש למעשה בחיסור קטעים שווים. מה שנעשה, אנחנו ניקח את AD שהיא שווה למעשה ל-AE פחות צלע DE. לעומת זאת, EB גם אליה נגיע בצורה של חיסור קטעים שווים של BD פחות DE. למעשה אנחנו מראים שקטעים שווים AE שווה ל-BD כמו בנתון, פחות קטעים שווים שזה DE שלמעשה היא צלע משותפת, אנחנו נקבל ש-AD שווה ל-EB. והנימוק שאותו נרשום זה חיסור קטעים שווים. וזה הסוד למציאת צלע בשיטה הזאת. מצד שני, אם נתון לנו ש-AD שווה ל-BE, כלומר AD שווה ל-BE, אבל רוצים שנוכיח שמשולש ACE חופף למשולש BCD, עלינו להגיע בסופו של דבר למקרה ההפוך ממקודם. אנחנו צריכים להראות ש-AE שווה למעשה ל-DB. פה אנחנו נשתמש בחיבור קטעים שווים. למה הכוונה? אם ניקח את AD ונוסיף לה את צלע DE, אנחנו נקבל את AE הגדולה. מצד שני,
אם ניקח את BE ונוסיף לה את DE, נקבל את הצלע השנייה הגדולה. ולכן, אם אנחנו מחברים צלעות שוות, במקרה הזה AD שווה ל-BE כמו בנתון, ועוד DE, שזו למעשה צלע משותפת, נקבל ש-AE שווה ל-BD. AE שווה ל-BD, ובזה אני אוכל להשתמש לצורך ההוכחה, לחפיפת המשולשים כמובן. שימו לב לצורה שלפניכם. סימנתי את זווית A כזווית משותפת. לאילו משולשים לדעתכם היא משותפת? בואו נראה אם צדקתם. מצד אחד יש לנו את המשולש A, E, B, ומהצד השני יש לנו את משולש A, D, C. אלו שני המשולשים שארצה לחפוף. ולכן, את הנתון שלא נתנו לי ועליי להסיק לבד, הוא הזווית המשותפת. כי זווית A חייבת להיות שווה לעצמה. וכחלק מההוכחה, אני ארשום שזווית A שווה לזווית A, והנימוק הוא זווית משותפת. בואו נראה סוד נוסף למציאת זווית. הסתכלו על הסרטוט שלפניכם. אני קורא לצורה הזאת שעון החול. בדרך כלל שיש לנו צורה כזאת, אנחנו יכולים להסיק שיש פה זוויות קודקודיות. שימו לב, זווית C1 ו-C2 שוות, מאחר ושתיהן זוויות קודקודיות. ולכן בהוכחה, אני כבר אוכל לרשום שזווית C1 שווה לזווית C2. וכך, זווית אחת כבר ידועה לי בדרך לחפיפה. כל פעם שיש לכם חיתוך של ישרים, מכל צורה שהיא, אתם יכולים להסיק שיש זוויות קודקודיות. וכך נוכיח את החפיפה במהירות. במקרה של ישרים מקבילים, אתם חייבים לזכור דבר אחד. הנתון ישרים מקבילים מבקש מכם למעשה לחפש זוויות שוות. אילו זוויות נוצרות לנו מישרים מקבילים? הדבר הראשון זה זוויות מתחלפות, שלרוב בשאלות חפיפה אנחנו נשתמש בהן. דבר נוסף שיש לנו זה זוויות מתאימות. בצורות האלה הן פחות נפוצות. הדבר השלישי שיהיה לנו זה זוויות חד צדדיות, שסכומן 180 מעלות. בחפיפה אנחנו נשתמש בעיקר בזוויות מתחלפות, ובואו נראה בסרטוט הבא. יכולים להיות לנו שני מצבים, שנתון לנו AB מקביל ל-CD, כלומר הישר הזה והישר הזה מקבילים, וכפי שאמרתי מקודם, ישרים מקבילים, במילים אחרות, אומרים לנו להסתכל על הזוויות. במקרה של הצורה הזאת נוצרות זוויות מתחלפות. זווית B שווה לזווית C. ומצד שני, זווית A שווה לזווית D. כלומר, אם היה עלינו להוכיח פה חפיפת משולשים, אז כאן כבר הסקנו שני נתונים של זוויות. והדרך לפתרון ממש קרובה. בואו נראה את המקרה השני. במקרה השני נתונות לנו זוויות מתחלפות. לדוגמה, זווית A שווה לזווית D. מאחר ונתונות לנו זוויות מתחלפות שהן שוות, אנחנו מסיקים שצלע AB ו-CD מקבילות. כלומר, המסקנה היא ישר AB מקביל לישר CD. ולאחר שהסקתי את זה, אני מיד יוכל לטעון בשאלה הזאת שזווית B שווה לזווית C. שימו לב שזה מאוד דומה לדוגמה הקודמת, אבל הסדר פה שונה. אז שימו לב
אז תדעו איך להבדיל בין שני המקרים. בואו נראה שיטה נוספת למציאת זוויות. במקרה שלפנינו יכולים להיות לנו שני סוגים לשאלות. בואו נראה את הסוג הראשון. כאשר נתון לי שזווית BAC שווה לזווית EAD. אני מדבר פה על זווית A1 ששווה לזווית A3. אבל מבקשים מאיתנו להוכיח שמשולש BAD חופף למשולש EAC. במקרה הזה אני אצטרך להשתמש בחיבור או חיסור זוויות שוות. מה הכוונה? המשולש BAD ו-EAC שניהם מכילים את זווית A המורכבת מחיבור של זוויות. כלומר, זווית BAD שווה לזווית A1 פלוס זווית A2. ומהצד השני, זווית EAC שווה לזווית A3 ועוד זווית A2. ידוע לי מהנתונים שזווית A1 ו-A3 שוות, כמו שראינו פה. ידוע לי שזווית A2 שווה לעצמה, כי היא זווית משותפת. ולכן המסקנה היא שזווית BAD שווה לזווית EAC. וזה מה שאני אשתמש לצורך החפיפה. בואו נראה את המקרה השני. במקרה השני נתון לי שזווית BAD, וכל זאת, שווה לזווית EAC. אבל מצד שני מבקשים שאני אוכיח שמשולש BAC חופף למשולש EAD. מה שאני אעשה במקרה הזה, אני אשתמש בחיסור זוויות. בואו נראה. זווית A1 שווה לזווית BAD פחות זווית A2. ומצד שני, אני יכול לרשום שזווית A3 שווה לזווית EAC פחות זווית A2. מה אני יכול לראות? שזווית A2 שווה לעצמה כי היא זווית משותפת, וזווית BAD שווה לזווית EAC כמו שרואים בנתון המקורי, לכן זווית A1 שווה לזווית A3. וזה מה שאני אשתמש לצורך פתרון החפיפה. אז שימו לב חברים, בחפיפת משולשים יש הרבה נתונים שאנחנו צריכים להסיק מהם נתונים שיעזרו לנו לצורך הפתרון. אם זה נתונים הקשורים לצלעות או נתונים הקשורים לזוויות. אז לפני שנסיים, יירשמו לערוץ ואל תשכחו את כל הסודות שלמדנו כאן. שיהיה לכם אחלה יום.